כאן יושב ברקנטי מסטודיו וואטסטרו פיט מסטודיו, והיום אני אדבר איתכם על הסרטון הבנט עובר באחיזה רחבה כמנגמות. להבדיל מהתרגיל של הבנט עובר באחיזה צרה, שהדגש יותר על אזור רחב הגבי שלנו, באחיזה רחבה הדגש יותר על חבורת כתפיים, שזה כתף אחורית, טרפזים, מקרבי שכמות וכל האזור הספציפי הזה של חבורת הכתפיים. המוט מגיע לבית החזה, האחיזה היא רחבה. מבחינת כניסה למוט, בדיוק אותו דבר כמו בבנט עובר רגילה, באחיזה צרה. שוב, לקיחה של הישבן אחורה, נפעיל אקטיבציה של השרירים האחוריים של הירך, אמסטרינג ישבן, גרף תחתון. אוקיי, אחיזה או בפסים הפנימיים או בפסים החיצוניים, זה בעניין של העדפה אישית. אוקיי, ומה שאנחנו עושים, מחזיקים את המוט. אם יש לכם, אם אתם מרגישים שאם אתם מפעילים את המוט ואת היד הקדמית, אתם יכולים להוציא את האגודל החוצה ולתפוס באחיזת וו, בדיוק כמו כל תרגילי הגב. אוקיי, הכנסה של האוויר, ניתוק של המוט ניתוק של המוט, והמוט נמצא באמצע השוקיים, אנחנו מרגישים ממש לאמסטרינג עובדים חזק, העמידה הזאת חייבת להיות יציבה כדי שנוכל לבצע את התרגיל בצורה נכונה ו... מאותגרת לאזור הספציפי שאנחנו רוצים. נכניס אוויר, נקרב שכמות ונחתור את המוט לבית החזה. הוצאת אוויר, הרחקה של השכמות. תרגיל בנט עובר באחיזה רחבה, תרגיל מצוין לכל חגורת הכתפיים האחורית. אם תבצעו את התרגיל בקצב עבודה שאני הראיתי עכשיו, עם המשקל שמתאים בשבילכם, ולא יהיה איזשהו עבודה שנראית כל מיני דברים בווריאציות האלה, אני מבטיח לכם שאתם תראו שיפור משמעותי באזור חגורת הכתפיים האחורית שלכם. בלי שום קשר, זה יעזור לכל הנראות שלכם, העמידה שלכם תהיה פתוחה, זקופה, יפה. זה תרגיל מצוין לחגורת הכתפיים האחורית. אני אראה את זה בווריאציה מהצד. זה לגבי בנט עובר באחיזה רחבה. נפגש בסרטון הבא. ביי חברים.